רביעית והחלטנו לעשות את העבודה שלנו על סוגי היין. בתור התחלה הבאנו את הטבלאות שנתנו לנו, ופה אפשר לראות באמת את הטבלה, ככה אנחנו יכולים לראות את העמודה של החיזוי שבאמת אומרת לנו את סוג הפס של היין. אז פה אפשר לראות את הטבלה שאיתה אנחנו עושים את הבדיקה. פה אנחנו יכולים לראות שלקחנו באמת עמודה מסוימת שבמקרה הזה שמציינת לנו את אחוזי האלכוהול ביין. יש לנו את פונקציית המין שמחשבת לנו את הממוצע של כל הערכים. בעזרת פעולת Describe אפשר לראות באמת את הטבלה שנותנת לנו ככה את כל הנתונים. היי, אני נטע וכרגע אנחנו נמצאים בשלב של הוויזואליזציה. בוויזואליזציה הראשונה בחרנו להראות את הקשר בין האלכוהול לפרוליין. בוויזואליזציה השנייה בחרנו להראות בהיסטוגרמה את כמות מסוימת של מגנזיום שמופיעה. בפיצ'ר אינג'ינירינג בחרנו גם בסטנדרטיזיישן וגם במינמקס. במינמקס בחרנו בין -1 ל-1 כי זה באמת מה שמתאים ל-KNN וגם ל-Decision Tree. טוב, קוראים לי אליאור. פה בחלק הזה שאנחנו בעצם מגדירים את ההייפר-פרמטרס שלנו לקראת ה-KNN וה-Decision Tree, ואז כמובן אנחנו עושים את ה-Grid Search כדי לראות מה יביא לנו את התוצאה הטובה ביותר. אז פה בעצם אנחנו ממשיכים לעשות את הבדיקות שלנו עם Grid Search, ואז פעם אחת אנחנו קוראים לזה עם Minmax, ופעם אחת אנחנו קוראים לזה עם Standardization. ואז בסך הכל אנחנו שומרים את הכל בתוך Data Frame. מבחינת הציונים אנחנו השתמשנו כמובן ב-F1 במקרו. שמתי לב שלא התייחסתי ל-5-fold Cross Validation. בעצם אנחנו עושים Cross Validation שווה ל-5, ממש לפני הסקורינג של F1 מקרו. זה הטבלה שלנו. בסופו של דבר זה התוצאה שלנו. אנחנו יכולים לראות שעם סקיילינג Minmax בשיטת למידה של KNN, עם מטריקת מנהטן ו10 שכנים קיבלנו את התוצאה הטובה ביותר. זהו. הקוד מבצע מספר שלבים כדי לאמן ולבחון מודול KNN תוך שימוש בסקיילינג מסוג Minmax. הקוד מבצע סקיילינג של נתוני המבחן X-Test באמצעות הסקיילר מסוג Minmax שנמנה עבורמן קודם לכן על נתוני אימון. מודול מוגדר עם 10 שכנים ובשימוש במרחק מנהטן דיסטנס. לאחר מכן מחושבים ציון F1 ממוצע מקרו, אשר משקלל את הציון F1 של כל הקטגוריות בצורה שווה. ציון ה-F1 ממוצע המקרו מוצג, ובמקרה זה הוא 1000, שמרכז שהמודול חזה נכון את כל התוויות. טוב, אז בסך הכל, כמו שדרי אמרה, אפשר לראות באמת שעם ה-KNN ועם מטריקת מנהטן עם 10 שכנים, חזינו בסך הכל חיזוי מדויק של 100%, וזהו. תודה רבה לכם. איפה המצלמה? שם? פה או שם? אני בגרוסיה. קבל אותי. רגע, אני לא הסתכלתי על זה לפני זה. לא! עוד פעם רגע, זה בסדר. תצביעו. אתה לא רוצה אותי רצח, תצא מהכיתה. אני לא צוחקת אותה. פשוט אני לא יכולה להסתכל על המצלמה וכאילו... היי, שלום. לא, הוא נראה בדיחה. אני מצמה שלה.